אנחנו פה בניווט סיכום על המוביל, על המוביל הארצי בעמק ישראל, הדרך הזאת, בדיוק. רגע, זה המוביל? כן, ופה בצד... מה זה המוביל? יש פה צינור מתחת הכוונה? לא בדיוק מתחת לדרך, אבל פה במקביל, זה הדרך. ושכבנו פה ועשינו את הצפיות על רמת דוד. מה אתה יכול להגיד לנו על הלוות ה-120 המפורסם? אני יכול להגיד לך שאנחנו הגענו לרמת דוד, אפילו גם כן נכנסנו שם לאיזה סלח גדול מאוד, עשינו את התצפיות. אחרי זה גם כן היינו שמרטוטים, כבר לא היה כוח. בערך כמו עכשיו? בערך כמו עכשיו? בערך כמו עכשיו. רק אז היינו יותר צעירים, עכשיו אנחנו כבר זה רק המוטיבציה, זה מה שמושך אותנו. להראות שאנחנו עוד יכולים. בדיוק. שאחר כך אנחנו המשכנו, חתכנו לכיוון הרי נצרת, ושם ירד לצומת וואן, הסיפור סקן והצטטו מים, זה אני זוכר. אחרי זה התחלנו ללכת דורך לכיוון חבל כורזים, עדינו על הבזלת שם, הכנסנו רגליים בכל מיני נקיקים, אתה זוכר, עם קוצים סורטים וכאבים, וכבר לא יכולנו להרים רגל לעבור גדר, אז היינו עם הנשק. עם הנשק חותכים את הגדרות תיל של הפרות. אני זוכר שהגענו שפוכים למפרץ אמנון, כמו שאמרנו, היה נקודת הסיום. אבל היה יפה, אתה מסתכל על זה בתקופת לאחור, אתה אומר, וואלה, לא יכול להיות שעשינו את זה. זה משהו כזה, חלום כזה.